יתברך שמו של מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא ראשון ואחרון, האדם אין ילדת המינה והחסדים, שיברך על אבותינו הקדושים וטהורים, אברהם יצחק ויעקב, משה ואהרון, נשיא דוד ושלמה לענבים, ימשה הנביא, יברך כל בעלי הברכה השנתית של הפצת המעיינות, תזכו לאריכות ימים, שפע וברכה, ומציאותכם בחוץ שחסד, וכן ירצון אמר בן. שיעור היומי תפרש עין א', פשוט לחי בידידיי, ישנו מה שפועלכם, תמזכותיכם בשלמה. חשיבות ניצול הזמן ללימוד התורה הקדושה. כעת אנו עוברים לדברי בעל התניא באגם. הרב מביא דברי תיקוני זוהר, ומסביר אותם בקשר לאמור לאל, שהאהבה והיראה שנמשלו לכנפיים. כלומר, כמו עוף שנתלו גפיה הכשרה, נגמר החולין, ולגמר עושה את הפירוש, מהרה יבנה בית המקדש, אדם מביא קרובן, אז אם יכול להביא עגל זה טוב, אבל פעמים לא יכול, הוא יכול להביא עוף, תרנגול או משהו, אז יכול להביא את זה, אבל אם נתלו גפיה, אם יש בה איזה ילד משועמם, חתך את הכנפיים. אז עכשיו בצד העניין, אפשר לאכול אותו ברעיון, אם תשחט איזה חלק, אין בעיה, אבל להביא קרובן, אי אפשר להביא איזה קרובן. למה אפשר להביא איזה קרובן? כי יש בו בעיה, מום, כל השבוע מום לא יקרב, אותו דבר. יש לנו כוח גדול מאוד, כוח עצום, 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 זה הכוח של, של הקורבנות. ועכשיו אין בית המקדש, אין לקורבן, זה מצוות. בשביל שהמצוות יעלו, צריך שיהיה שתי כנפיים למצוות. מה זה כנפיים? יראה ואהבה. לכן חייב שיהיה התעוררות של יראה והתעוררות של אהבה בכל מצווה ומצווה, מחשבה, דיבור, מעשה. וזה עיקר ברור כוח המדמק, אחרינו בסוגיות של הלילה, שעיקר ברור כוח המדמק זה על ידי ניצול לבושה נפשו, מחשבה, דיבור, מעשה, וכל מצווה לאמץ את המחשבה, דיבור, מעשה בעבודת השם, וזה שורש הבירור האמיתי של המדמק, כמובן ליהודים. מפני שכמו שעל ידי הכנפיים העוף יכול לפרוח למעלה, כך גם על ידי אהבה ויראה לימוד התורה וקיום מצוות יכולים לעלות למעלה לפני הקדוש ברוך הוא. אגב, תיקון מימים הוא בעד עוף או מתת, זה מלאך ממתת, עוף הוא בחינת ממתת, וכמנה למלאך, זה, כן? עכשיו מפני קדושת שמו נגיד להזכיר רק שלושה אותיות ראשונות של שמו בלבד, כן? כמו כתב מערכות בטעמי המצוות, צריך להיזהר בזה. וכמו שהעוף מורכם ארבע חלקים שהם ראש גוף שתי כנפיים, גם אותו מלאך יש לו ארבע בחינות רוחניות. וכל בחינה מהן נרמזת בעוד חמישה ויבורכו, כפי שבעתה אני מפרט. ראש הדילי יוד, בחינת הראש של אותו מלאך, הוא היה חנוך בן ירד, וכל מעשה ולשם שמיים, הוא היה סנדלר. סנדלר, כל תפירה יאמר לשם וחוק אותו ברוך הוא שכנתה. כל פעולה שלו הייתה ללכת שכנתה ובעלה, הוא זכה למדרגות נשגבות שאין כל בירה לא זכת עליהן. עד שאם אחד הקדוש ברוך הוא כך הפוך אותו מלאך, שר הפנים. ויש הרבה הרבה דברים דקים בזה, לא כל מוחס בילדה, ספר חלות כולו, הוא עושה סר הרבה רזין בזה. וגוף הבב, ולכן את הגוף שם נרמז מאוד בב, כן זה זה. ואחד שתי כנפיים שם נרמז בשתותיות, העילה ואת אותה. נעולם היצירה שנקרא מתד הוא בו, מה זה המקום שהוא מומנה בו, עולם היצירה גוף והלכות של המשנה. אז עיקר המשנה זה שם, משנה הוא מדרש. ומעשה כאן הוא הולך להיכנס, זה סוגיה גדולה מאוד שכל חלק מחלקי התורה הוא נמצא כאן. המקרא בעשייה זה כנגד הנפש, המשנה ביצירה, כאן המדרש. וזה הרוח, הנשמה זה גמרא שהסיפוסקים, שזה העיקר, עמוד שדרה של התורה. אחר כך זה קבלה, שזה מבחינתי, מבחינת האצילות. אחרי אדם צריך לעסוק בכל יום, בכל ארבע החלקים האלו. גם חומש ונביא, רב חיים מבולוז'ין כותב, נפש החיים, שהדבק של התורה, שמדביק את התורה במוח של האדם, זה ידיעת התנ"ך. הוא עצמו היה בקיא בו על תגין שלו. דקויות של דקויות, ככה הגרח הינך אותם, וזה מפתח גדול מאוד, הישיבות לא נוהגים, שזה גם הגמרא לא נשאר להם בראש, כלום לא נשאר להם, מי שלומד מסודר לא יודע הכל, מי שלא, לא כלום. כוח שורש ישיבה זה שהוא יודע טוב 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 מהמקרא ועלה לפי הסדר, ואז זה הגיע גם לשעס, פוסקים, לעיון, לעומק, לקבלה,
אבל הכל לפי הסדר. כמו שלא בונים קומה שלישית לפני ראשונה. יש יסודות, אחר כך יסוד עובר, ואחר כך יצפה, ואחר כך הולכים לטפס קומה אחרי קומה. כך גם בתורה. לכן צריך לנצל את ימי הילדות ללימוד נכון, לא לבזבז אותם. לימוד בכל יום חומש, נביא, אחר כך משנה, אחר כך גמרה. יום שישי, שבת, חשוב ללמוד מדרש, נרוץ על המדרשים. אדם לא יריק. לימוד התורה, חסד תורה, תחסידות. אור הגאון הזה, ארבעת חלקי התורה, מקרא משנה גמרה והקבלה, הם כנגד ארבע עולמות, נעשה יצירה בריאה, והציון כנגד נפש עולם שמה וחיה. מקרא כנגד עולם העשייה, משנה כנגד עולם היצירה, גמרה עולם הבריאה, קבלה, לימוד התורה כנגד עולם העשיות, ולכן כל אדם צריך לעסוק בכל יום מארבעת הלימודים הללו, ולימוד בכל יום חומה של נביא, משנה וגמרה, וחלקימית התורה בכללה. חזק גם תורת החסידות לזכות לתורה מכל ארבע עולמות. יפה, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.